אנחנו הגענו להבנות עם ביתר על העברת השחקן למכבי חיפה. עדיין לא הגענו להבנות עם השחקן או נציגיו של השחקן. אם נגיע בימים הקרובים הוא יעבור, ואם לא, לא. שאלה שנייה. אתה חושב שהקבוצה החזקה יותר מהעונה הקודמת או הרכיש שהיא קבוצה? מכבי חיפה תמיד מנסה להיות קבוצה חזקה. גם בשנה ננסה להיות קבוצה חזקה, ובסוף העונה נראה אם הצלחנו. ובתקציב, בשנה שעברה התקציב שלנו היה קרוב ל-40. היעד שלנו היה 35 מיליון, אנחנו היינו למעלה מ-38 מיליון. השנה התקציב שלנו 45 מיליון שקלים. לגבי ההתחזקות שלנו, אני לא יודע אם לקרוא לזה התחזקות, חלשות. יש שחקנים שעוזבים ויש שחקנים שצריך להחליף. אז עזבו שחקנים, ואנחנו מחפשים במקומם שחקנים חדשים. בסוגיה הזאת יש דרישה של הצוות המקצועי. כשאלישע אומר שבעמדה מסוימת הוא חושב שהוא צריך חיזוק, אז אנחנו פועלים בהתאם. אני יכול לומר לכם שהשנה פעלנו בנושא הזה אולי אפילו לראשונה, כי זכור לכם, לפני שנה במעמד הזה מינינו את אלון חרזי לסקאוט שלנו, זו הייתה השנה הראשונה שהוא פעל כסקאוט. הוא היה מעורב מאוד בהבאת שני שחקנים זרים שלנו. כשיהיה צורך בשחקן נוסף, אז אנחנו נביא. נמצא. אני למדתי מההשתתפויות הקודמות שלנו בליגת האלופות, מקבוצות שעשו מאמצים להגיע והגדילו את התקציבים שלהם, לא עמדו במשימה, וחלק מהם אפילו פשטו רגל. אנחנו את התקציב שלנו לא בהכרח בונים על ליגת האלופות. זאת אומרת, אנחנו לא מביאים פה את הבן דוד של מסי שיעזור לנו, ולא את האחיין של שחקן כזה או אחר. אנחנו מאבדים את הסגל שלנו כדי שבמהלך העונה הארוכה הזאת נוכל לעמוד במשימות שלנו, אבל אף אחד לא מבטיח לנו שבנושא ששאלת בליגת האלופות, שנגיע לליגת האלופות, משום שכל המתחרות שלנו גם הן רוצות להגיע, זה לא פשוט. אני מאוד מקווה שהניסיון שלנו מהעבר יעזור לנו במשימה הזו. היא לא משימה קלה. והעלייה בתקציב שלנו לקחה בחשבון את הנסיעות שלנו לחוץ לארץ, את השהייה שלנו בחוץ לארץ, מטוסים וכו', שזה הוצאה לא קטנה. ולכן יש עלייה בתקציב. אני רוצה לומר לכם שהבאת שחקנים, בחרנו שחקנים, הבאנו שחקנים, העלות של אלה שהבאנו מכסה ועולה על ההכנסות של אלה שמכרנו. גם בנימין.